עשה לך חתיכה מהלב? לא. לא? לא, יש לי לב קשוח. בניין רשות השידור המיתולוגי בשכונת רוממה בירושלים עומד שומם כבר כמה שנים, אך הבוקר נסתם הגולל על גורלו, התאבדו המנופים והתחילו בפירוקו. בסך הכל מה שנשאר כאן זה רק חלונות שבורים וברזלים עקומים. אין לזה שום שימוש. הבניין הזה מיום הקמתו היה מכוער. גם מבפנים וגם מבחוץ. לבניין טלוויזיה הוא לא התאים. העובדים בתנאים הקשים האלה יצרו באמת תוכניות מופלאות. יעיד על כך הארכיון שהתאגיד רכש אותו, ושם ישנו אוצר בלום. החדשות בטלוויזיה הן עניין פופולרי, ותשומת לב רבה ניתנת להם מצד הצופים בשל תוכן או בשל צורה. אגב, תשומת לב שהיא לדעתי מופרזת לעתים. עובדי רשות השידור שבאו הבוקר לרחוב תורה מציון בירושלים יודעים לספר על פיסות ההיסטוריה שנכתבו, צולמו ונערכו בין כותלי הבניין. ערב טוב. ממשלת אלג'יריה התכנסה היום כדי לדון בגורל המטוס החטוף. את סיפור החטיפה נביא בפתח המהדורה. זיכרון אחד הכי חזק שיש לך מהבניין הזה? הבן שלי. הזיכרון הוא שאני יצאתי לשליחות לוושינגטון, השארתי אותו פה וכשחזרתי מצאתי אותו פה בכניסה. הדבר הראשון שעשיתי זה לפטר אותו. וזה הזמן לומר תודה, אבא. במלחמת המפרץ עמדנו וראינו דרך החלונות טיל טס לכיוון תל אביב. הטיל היה נראה כמו דוד שמש מוארך. הוא טס לכיוון תל אביב לאט, לאט, לאט. אפשר היה עוד לטלפן ולהזהיר את התל אביבי. מה שאני הכי זוכר לטובה זה את אירוויזיון 99. הייתה הפקה בינלאומית אדירה. וחוץ מזה, כל המערכות בחירות, המהפך הפוליטי, כל האירועים החדשותיים, תוכניות כמו ניקוי ראש, הכל נעשה כאן. על הקרקע הזאת יקומו בניינים ובהם 308 יחידות דיור, להן ממתינים זמן רב. הולך לקום פה קומפלקס מגורים, באמצע פארק גדול עם לשירות הציבור, ובצד המערבי שלו, של המתחם איפה שכל האולפנים, הולך לקום בית ספר וגני ילדים ששרתו את כל האזור הזה. ולרגל המאורע הזמינו בחברת אקה נדלן את הנוגעים בדבר לטקס חגיגי. אך לא כולם מתו בגדי חג והרשת שמחה. בהזמנה לטקס כתבו, אנחנו שמחים להזמין אתכם להריסת בניין היסטורי. הטקס מתאים לאפריים קישון, שיכתוב על אם היה חי, היה כותב על זה מערכון. אבל תראי, את הזיכרונות לכולם שיש לנו מהבניין הזה, והם מגוונים ועשירים, את זה אי אפשר לקחת לנו. התלבטנו ארוכות אם לערוך את הטקס הזה ואיך זה יתאפס בידי הציבור, כי לקהל החרדי זה משדר פה שסוף סוף בונים פה בשכונה ויהיה להם פה רצף, ולקהל הכללי יש פה סנטימנט לעבר, אז נורא התלבטנו, בסוף החלטנו ללכת על איזה משהו באמצע. הבניין החל את דרכו כמלטה שתי העלומים ועבר לידי רשות השידור בשנת 1968. משם שידרה הטלוויזיה הישראלית עד לסגירת רשות השידור. בטלוויזיה יש הרבה רגליים לדבר. של הכתב, של הצלם, של המקליט, של החשמלאי ושל הנהג. והרבה תקווה שהצילומים יצליחו. והיום נראה שהריסתו היא בעיקר סמלית. החשוב הוא שכל היצירה שנעשתה פה במשך קרוב ל-50 שנה, וכל אוצרות התרבות של ישראל והאוצרות הפוליטיים של ישראל נשארו בארכיון של התאגיד והם נשמרו לנצח. הבניין הוא רק לבנים וזכוכיות. הוא ילך.